לך זלזלים? כן? יאללה. זה כזה. אני עושה כזה ואז את מחכה שנייה ומתחילים באמת. ואז אתה יודע כאילו בסרט איפה. את מצולמת כפרה. היי, מה נשמע? היי. רגע, אולי נתחלף במקום. בימים אני נודדת מתחת שמיים בהירים, אני מעורפלת, מחשבות מתעופפות על פי מצב הרוח. היי, אני צליל ריבה, זאת הלהקה שלי, מים קרים. אנחנו רוצים להקליט אלבום של השירים שלי. למה? כדי שהם יהיו מוקלטים. אנחנו מנגנים ומופיעים שנתיים. אנחנו רוצים להתחיל לעשות אלבום. מי שיקנה אלבום מראש, יוכל לקבל אותו. אבל על ידי זה לממן את ההקלטה שלו. יש לו הפתעות נוספות, תוכלו לראות אותם כאן. נשמח לעזרה שלכם. תודה. בימים אני נודדת, עוצמת עיניים מול השמש, מבוסמת, דאגות מתנדפות כשהחלום פתוח. ובלילות אני מתנדנדת, אוספת את עצמי בכל כוחי, מוצפת שאלות, מי הייתי רוצה להיות? נשמח אם תעזרו לנו להוציא את הפרויקט הזה לפועל. תודה רבה. אנחנו מים קרים.